המוציא את תבנו ואת קשו לרשות הרבים לזבלים, והוזק בהן אחר. חייב בנזקו, וכל הקודם בהן זכה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל המקלקלים ברשות הרבים והזיקו, חייבים לשלם, וכל הקודם בהן זכה. ההופך את הגלל ברשות הרבים, והוזק בהן אחר. חייב בנזקו. יש לנו פה דין מיוחד במשנה, שהוא מתחלק לשני חלקים. חייב בנזקו וכל הקודם בהן זכה. בואו ונראה מה המקרה הראשון. המוציא את תבנו ואת קשו לרשות הרבים לזבלים, והוזק בהן אחר, חייב בנזקו וכל הקודם בהן זכה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, כל המקלקלים ברשות הרבים והזיקו, חייבים לשלם וכל הקודם בהן זכה. והמקרה השני במשנה, ההופך את הגלל ברשות הרבים והוזק בהן אחר, חייב בנזקו.